סימן שמ סעיף A. נלמד בעזרת השם שמותר בשבת לחרוץ בציפורן כעין קו לזיכרון. דהיינו, אדם עיין בספר בשבת והוא מצא שם איזה טעות, הוא רוצה לזכור את הטעות הזאת שהוא מצא, שבמוצאי שבת הוא לא יצטרך שוב לחפש את אותה טעות, שהוא יזכור את הטעות שהוא מצא בשבת. הדין הוא שמותר לו לחרוץ בציפורן כעין קו על אותו מקום, כדי שידע שיש כאן טעות באותו מקום. אבל רק בשלושה תנאים. התנאי הראשון, שהוא חורץ בציפורן ולא בכלי. התנאי השני, שהוא חורץ קו ולא כמין אות. אסור לו לעשות צורה של אות בציפורן. התנאי השלישי, שהוא חורץ על גבי קלף ולא על גבי נייר. חריץ על גבי קלף זה דובר שאינו מסקיים. על גבי נייר הוא מתקיים, אז לכן יש בזה איסור לחרוץ בציפורן קו על גבי נייר בשבת. נקרא את דברי השולחון אורך. אומר השולחון אורך, מותר לרשום בציפורן על הספר כמו שרושמים לסימן שאין זה דובר המסקיים. אומר המשנה ברורה, ודווקא רשימה כאין קו באלמה לזיכרון שיש איזה טעות סופר, משום שקו זה לא כתב, אבל לעשות כמין אות ודאי אסור, אפילו באות אחת. זה תנאי ראשון, דווקא כאין קו ולא כאין אות. התנאי השני, ודווקא בקלף, ובזמנם היו כותבים על הקלף, אבל על נייר אסור. למה? משום שמסקיים בנייר, לעשות חריץ על נייר זה דבר שמתקיים, אז אסור. תנאי שלישי, ודווקא בציפורן, אבל אם רושם באיזה כלי שעושה רשימה עמוקה יותר, אף על קלף ועץ אסור, דמין קראיתב ומסקיים. שלושה תנאים, דווקא קו ולא אות, דווקא על קלף ולא על נייר, ודווקא בציפורן ולא בכלי קשה. אנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף ווב. הסעיפים הבאים, ווב וזיין, עוסקים בעניין טויפר. בסעיף ווב נלמד בעזרת השם שכאשר שתי חלקי הבגד נפרדו אחד מהשני ויש חוט שמחבר אותם, אסור בשבת למתוח את אותו חוט כדי להדק ולחבר את חלקי הבגד. מי שעושה כך בשבת חייב מדאורייתא משום טויפר, הוא מחבר את חלקי הבגד. אבל זה דווקא בזמן שהוא עושה קשר באותו חוט. אם הוא לא עושה קשר באותו חוט, החיבור הזה הוא דובר שאינו מסקיים. הקשר לא צריך להיות קשר של קיומה. גם אם הקשר הוא קשר שאינו של קיומה, אבל צריך להיות שהחיבור יהיה חיבור המתקיים, ולא דבר שמתפרק. נקרא את השולחון אורך. חוט של תפירה שנפתח, אסור למותחו משום תופר. מסביר המשנה ברורה בסעיף קטן חובוב, היינו, שנפרדו שתי חתיכות הבגד זו מזו במקצת, וחוטי התפירות נמשכים ורוצה למתוח ראש החוט כדי להדק ולחבר את חלקי הבגד. הדין הוא שאסור לעשות כך בשבת, ומי שעושה כך בשבת חייב משום טויפר, אומר המשנה בו בסעיף קטן חוף זין. אבל דווקא אם הוא עשה קשר, אם הוא לא עשה קשר אז לא. אדם שתופר שתי תפירות חייב משום טויפר רק אם הוא עשה קשר. אם הוא לא עשה קשר זה דבר שלא מתקיים. הקשר לא צריך להיות קשר של קיומה. אם הוא עשה קשר של קיומה, הוא יהיה חייב שתיים. משום טויפר ומשום קוישר. אדם שעשה שלוש תפירות, אומר המשנה ברורה, הוא חייב גם אם אין שם הקשירה. אני אקרא דברי המשנה ברורה. ואם התפרדו שלוש תפירות ומתחם חייב אף בלא קשר. אגב, נבהר קצת דין תופר. התופר שתי תפירות חייב. והוא שקשר ראשי החוט מכאן ומכאן כדי שלא ישמת. ואפילו לא היה קשר של קיומה. ואם היה קשר של קיומה, חייב גם משום קוישר. וכל זה לעניין חיובה. אבל לעניין איסור, יש אומרים שאסור אפילו בלא קשר כלל. בהמשך המשנה ברורה דן מה הדין בסיכה, סיכה ליופי, שתלויה בבגד. האם החיבור שלה, יש בזה משום טויפר או אין? מביא בשם הקורבן נסנל,
שיש בזה איסור, מדרבונון. החזון איש מובא כאן באור החיים סימן קנ"ו דיבור מסרו דברי יעקב בן נסנאל חולק וסובר שהדבר מותר, מנהג העולם להקל, לדחוף סיכת ביטחון או סיכה שעשויה ליופי על גבי הבגד, אין בזה בעיה של טויפר, כי זה לא חיבור, זה לא חיבור אמיתי. חיבור אמיתי בין שני חלקים זה רק על ידי תפירה, לא על גבי ברזלים, זה לא נחשב לחיבור, זה כמו שאדם יקשור שני בגדים במנעול, זה לא נחשב לטויפר. נעבור לסעיף הבא, סעיף זין. בסעיף זין נלמד בעזרת השם שאותם בגדים שהם עשויים, שמותחים אותם כשלובשים אותם, ואז הם מתדקים על גבי הגוף, וכאשר רוצים לפשוט אותם, מרפים אותם, ואז אפשר לפשוט אותם, העידוק וההרפיה יש בזה משום טויפר. אלא אם כן, מדובר שהחוט עובר בנקבים שהם רחבים, ויש תפירה סביב הנקב, וגם זה עשוי לפתוח ולסגור את זה תמיד. אז בחיי גבנה זה כמו כפתורים, אין בזה בעיה. נקרא דברי השולחן ערוך, אותם שמעדקים הבגדים סביב זרועותיהם על ידי החוט, שמותחים אותו ומתהדק, אסור למותחו, אלא אם כן יהיו הנקבים רחבים קצת, ומתוקנים בתפירה ובעיגול, והמשתבור מוסיף תנאי שלישי, שהם עשויים לפתוח ולסגור, אבל אם עשויים להשאיר אותם לעולם, מדינו שיש בזה איסור. אז רק כאשר מתקיימים שלושה תנאים, דהיינו, הנקבים רחבים, מתוקנים בתפירה ובעיגול, ועשויים לפתוח ולסגור תמיד, אז מותר להדק אותם ולהרפות אותם בשבת, ואין בזה משום טויפר. זה כמו שאדם מכפתר את הכפתורים של הבגד וחוזר ומתיר אותם, זה לא טויפר, כי זה עשוי כך להיות מתיר וקשור שוב ושוב.